זה לא כל כך שאלה, זה יותר עניין של שאמרת בהתחלה שאתה מתכוון להישאר פה, you're here for good. עכשיו, מצד שני, אמרת, טוב, יש לי כיסא, באתי מכיסא נוח, אז אם משהו לא מצא חן בעיניי, זה לא כאילו... לא, זה לא מה שהוא אומר. הוא אמר, אני באתי מכיסא נוח ולא באתי בשביל כיסא אחר. כן, אני הבנתי. המשפט המדויק. את זה אני הבנתי, אבל מה ש... אוקיי, אבל מה שהוא ממשיך להגיד זה שאם יהיה איזה משהו שלא ימצא חן, ויכול להיות שתצא, אתה יודע, לא תשתתף בכל זה, אז תצטרך לצאת מהממשלה, לא? ואז נשב באופוזיציה. לאופוזיציה יש תפקיד חשוב בחברה דמוקרטית. כן, אני מבינה. העניין הוא... העניין הוא שרק דבר קטן אחד. כן. אני שמה לב שפשוט בתור פוליטיקאי, שזה בסדר, פשוט יש את האג'נדה ואת כל המילים היפות, אבל מצד שני, שאנשים באים ומספרים באמת על הצרכים ומה שקורה, אין לזה מקום שאפשר להיכנס ואיזשהו קול להגיד, אוקיי, תקשיבו, נגיד למשל הבחורה פה, ליצור איזשהו משהו שבאמת יהיה אפשר שיהיה קשר עם עם, כי בתור אזרחית שמקשיבה להרבה אנשים אחרים, פשוט אפשר לראות שאנשים חושבים שפשוט לא מקשיבים לעם, שזה יושב שם, ואנחנו פה, ופשוט אני מקבלת את אותה הרגשה גם ממך, כאילו עם כל הכבוד, שלמרות שאתה אומר דברים שמאוד מאוד טובים, עדיין כבר אמרו בעבר דברים טובים, והאם אתה הולך לעשות, ליצור איזשהו אפיק שיכול, אוקיי. שממש להביא... שאלה מצוינת, תודה רבה. תראי, אני מאוד מבין מאיפה באה השאלה. א', אני חושב שהבנת שמה שאמרתי זה שאני לא יושב בממשלה, לא באופוזיציה. אפשר לעשות המון דברים באופוזיציה. האופוזיציה האחרונה הייתה מאוד רופסת, אז לא הרגשנו אותה. אבל אופוזיציה בחברה דמוקרטית יכולה לעשות המון דברים. אבל לגבי הקשר, אני יודע מאיפה זה בא. הרי כולנו מלא מחוסי צלקות. השלטון מאכזב אותנו פעם אחרי פעם אחרי פעם, ולהפכנו להיות מאוד חשדניים. אבל אני לא מהשלטון. אני לא הבעיה, אני הפתרון, אני באתי כי נמאס לי מזה, בדיוק כמו שלך נמאס מזה, וגם, את שואלת אותי איך יהיה הקשר הבא, השנה 2012, רק על הפייסבוק שלי יש 107 אלף בני אדם. יש בלי סוף דרכים להיות בקשר, אני מאוד מאמין בייצוג שצריך להיות ישיר, שצריך להיות מסוגל להקשיב, ואני גם רוצה ברשותך, בגלל ש30 שנה עסקתי בכתיבה, אמרת שזה יש מילים יפות, אני רוצה לטבוע לרגע מולכת אלבונן של המילים. עשרת הדיברות זה 172 מילים. הם שינו את העולם יותר מכל התותחים וכל המטוסים גם יחד. למילים יש כוח, וליכולת לכוון מילים נכונות אל אנשים, יש לזה חשיבות. אני חושב שאנחנו לא עושים את זה מספיק. אנחנו לא מספיק מגדירים מה חשוב ומה לא חשוב, מה נכון ולא נכון, מה צריך לעשות ולא צריך לעשות. אנחנו משתמשים במילים בשביל לטשטש במקום בשביל לכוון. אז כן, יהיה לך אפשרות להיות בקשר איתי. גם אז, אוקיי, גם בהמשך, זה אחד, בהחלט. יאיר, זאת התחייבות, נכון? בהחלט. אולי, קיבלתי התחייבות.